אנחנו נמצאים אחרי עסקה, מכרנו את הדירה של חן וקרינה בכ"ט בנובמבר 37. כרגע בדיוק חתמנו חוזה. הדירה הייתה בשירות משהו כמו חודש וחצי, התחלנו לעבוד, נכון? כאילו עד חתימת החוזה. עד חתימת החוזה חודש וחצי. חודש וחצי, כאילו הדירה דחס, ההסכמות היו הרבה לפני, קצת הנושא המשפטי לקח לנו זמן, אבל הכי חשוב שאנחנו אחרי והכל בסדר. ורציתי לשמוע ושאתם תספרו איך הייתה הרגשה, איך התהליך של המכירה, עם מה שאתם אומרים. התהליך היה מאוד, עם מלא רגשות, אבל סרגי אותו תותח, פשוט תותח. הצליח להביא לנו את העסקה, לתת לנו, לעשות לנו עסקה, איך אני לארגן לנו עסקה הכי טובה שאנחנו יכולנו לחלום עליה, ועשה את זה בצורה הכי מקצועית. והכי רגועה והכי סבלנית. ומכילה. מאוד אין קשה הרבה להכיל. אנשים כאלה. מאוד קשה להכיל אותי בתור לקוח פדנט ודרשן, אבל יאמר לזכותו של אני שמח שהכרתי אתכם, אתם באמת לקוחות מדהימים, משפחה מדהימה, ואני ממש כיף לעבוד איתכם. היה לנו ממש כיף לעבוד. ממש כיף, באמת, אני ממש נהניתי. תודה. תודה לכם. תודה רבה. תודה. ספייסיבו.